שלום לכולן, אנחנו נדבר היום על עשרת ימי תשובה. בשולחן ערוך יש הלכה מיוחדת ומעניינת בהקשר של עשרת ימי תשובה. שולחן ערוך כותב שמי שלא נזהר לאכול פת לחם של גויים במהלך השנה, למרות זאת הוא בעשרת ימי תשובה הוא צריך להיזהר. מה שמעניין, מטמיע בהלכה הזאת, זה שבעצם אנחנו כאילו עובדים על עצמנו, עובדים על הקדוש ברוך הוא, אנחנו עושים דברים שאנחנו לא רגילים, ואנחנו גם לא מתכוננים להתרגל לעשות אותם במהלך השנה. ולכן יש פה משהו שהוא מוזר בהלכה הזאת. ונדמה לי שיש פה שתי נקודות שמשמעותיות בהלכה הזאת של השולחן ערוך, שמלמד אותנו על אופי הימים האלה של עשרת ימי תשובה. נקודה אחת היא באמת כלפי המחסומים שלנו את עצמנו. זאת אומרת, אנחנו באמת צריכים ללמד את עצמנו, להצליח להגביל את עצמנו, גם מדברים שמותרים לנו, זה גם למידה שנדרשת בעשרת ימי תשובה. אם אני רוצה לתקן את עצמי, אם אני רוצה להתקדם, אחד הדברים שאני צריך לרכוש, שאני צריך לאמץ להתנהגות שלי, היא לדעת לשים לעצמי גבולות. לדעת דברים, למרות שהם מותרים, למרות שאני עושה אותם בדרך כלל, להצליח להגיד רגע סטופ. אני רוצה לחשוב לפני שאני עושה את זה. ולכן, למרות שזה דבר שאני רגיל לאכול אותו, ושאני באמת אוכל אותו, השולחן ערוך מורה לי לנסות לשים לי איזשהו גבול, בשביל שאני אלמד את הדבר הזה. הנקודה השנייה היא, שבאמת יכול להיות שאנחנו עושים דברים שהם מעבר למה שאנחנו עושים לכל השנה כולה. כי הימים האלה הם ימים מיוחדים, הם ימים שבהם אנחנו חיים את הרצון, אנחנו חיים את האידיאל הגדול שהיינו רוצים להגשים. נכון, אנחנו מודעים לזה שבמהלך השנה אנחנו לא תמיד מגשימים אותו ולא מצליחים עד הסוף לעשות אותו. אבל חשוב שנדע להציב לעצמנו את הרף הגבוה, להציב לעצמנו איזשהו יעד גבוה יותר מההתנהלות היומיומית שלנו, בשביל שנוכל להתקדם ולעבור תהליכים משמעותיים במהלך הימים האלה. אז אני מאחל לנו שבאמת נצליח גם לשים את הגבולות לעצמנו וגם להציב לעצמנו יעדים גבוהים, ושבעזרת השם השנה הבאה תהיה שנה טובה ומבורכת, ונגיע למקומות גבוהים יותר מהשנה הקודמת. שנה טובה.